שלום, שמי אהרון זיו מפסגות סנפלינג, פתרונות לעבודות גובה, הרחקת יונים, מיתום קירות חיצוני. כמובן שבסדנה היום אנחנו מקבלים כלים איך להתנהל מול העובדים, מה אפשר באמת לתת להם כדי שנקבל באמת את המוצר המושלם, אם זה מבחינת האספק שלהם, אם זה מבחינת הווי בחברתי בעסק, ובכלל איך להגדיל ביחד עם העובדים את כל העסק הזה ולצמוח מעלה מעלה. ומאחל לכולם בהצלחה, שזה חשוב מאוד דרך אגב.